הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, לברוא את האדם, אז מה הוא אמר? תיעץ עם המלאכים. מה אמר להם? נעשה אדם, מצלמנו כדמותנו. מה אתם אומרים? מה אמרו למלאכים? מה הטיבו של זה? מה אתה נביא את האדם הזה? רק יפריע פה. מי צריך לברוא את האדם? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מה אמר להם? חוכמתו גדולה משלכם. זה האדם הראשון, יותר חכם מכם, אתם המלאכים. הביא להם את כל החיות והסוסים ובעלי חיים. תנו להם שמות, לא ידעו. האדם הראשון אמר, זה יקרה סוס, זה חמור, זה שור, זה גמל, זה ארנע. נתן שמות לכולם. ולקדוש ברוך הוא נתן שם. אמר, אתה אדון הכל, זה השם שלך. ואיך אתה נקרא לך? הקדוש ברוך הוא שואל את האדם, איך נקרא לך אתה? אמר לי, צריך לקרוא אדם שנבראתי מן האדמה. הבאתי בליל שבת מה ששואל המהר"ל, המהר"ל מפראג שואל, וכי רק האדם נברא מן האדמה? המדרש אומר בפירוש, כל הבריאה כולה, כל היצורים, כל הבעלי חיים, כל הבהמות, ואפילו השמש נבראה מהאדמה. אפילו השמש שברא אותה הקדוש ברוך הוא, ברא אותה מהאדמה. אז מה הוא אומר? לי נאה להיקרא אדם שנבראתי מן האדמה. רק אתה נבראת מן האדמה? כולם נבראו מן האדמה. ככה שואל המהר"ל. אומר המהר"ל, מה שהאדם הראשון קרא לעצמו אדם, לא בא לשלול שהאחרים לא נבראו מן האדמה. גם הם נבראו מן האדמה. אז למה הוא קרא לעצמו אדמה? בהיות שיש עניין ומכנה משותף בין האדם לאדמה. האדמה יש בה כוחות, כוחות להפריח, להצמיח. כל מה שאתה זורע בה, יוצא החוצה. עם פרחים, פרחים. עם אילנות, אילנות. מוציאה פירות. האדם יש לו כוחות אדירים. הקדוש ברוך הוא נתן לו כוחות אדירים. והוא צריך להוציא אותם מן הכוח אל הפועל. כמו האדמה שהיא מוציאה מן הכוח אל הפועל, כך גם האדם. יש אדם שמוציא פירות מתוקים, יש אדם מוציא פירות בגושים ורעים. אבל הכל תלוי בכוחו של האדם. הוא צריך לדעת איך להוציא את כוחותיו החוצה. יש מהריץ בחלק הדקדוק. מהריץ, תסתכלו בחלק הדקדוק. הוא אומר על הפסוק, ויהי האדם לנפש חיה, מה אומר התרגום? והבת, אני אגיד בעברית, והבת באדם לרוח ממללה. אומר מהריץ, למה הוא קרא לעצמו רוח מדברת? הוא אומר, נכון שאדם יכול לעשות מצוות על ידי פעולות, לא על ידי דיבור. יושב בסוכה, נותן לילה, תוקע בשופר. אבל עיקר עבודתו של האדם זה בדיבור. מה הוא מדבר? דיברת בעם? מדבר דברי תורה. כל השנה כולה מה האדם עושה? לומד תורה. יש כמה זמנים שהאדם עושה מצוות על ידי פעולות, על ידי מעשים. אבל מה נדרש מאיתנו? ודיברת בם כל הזמן, כל הזמן אנחנו צריכים ללמוד תורה. הדיבור של האדם בכוח מה? בכוח הנשמה שיש בו. למה בעלי חיים לא מדברים? כי אין להם נשמה. האדם הוא היחיד שיש לו נשמה. הגמרא בסנהדרין, דף סמכי עמוד ב' מספרת. רבא ברא גוברא. רבא ברא איש. ברא גולם. חזיה דלא הווה מהדר. ראה שהוא לא מדבר. כמו הגולם מפראג, מהר"ל מפראג ברא גולם. גם הוא לא היה מדבר. אז כבר קדם לו רבא. רבא ברא איש. רבא ברא גוברא. חזיה דלא הווה מהדר. לא מדבר. מה אמר לו רבא? טוב לעפרך. אני לא צריך אותך. ברא איש. רבא. אומר המהרש"א, למה הוא לא הווה מהדר? כי הדיבור מכוח הנשמה. רבא לא יכול להכניס נשמה. נשמה זה חלק אלוה ממעל. כל מה שהאדם מדבר זה מכוח הנשמה שיש בו. נשמה הקדושה שיש בו. אבל הוא לא יכול להביא נשמה, לכן הוא לא היה מדבר. אנחנו רואים פה, מוריי ורבותיי, איזה זכות יש לאדם בחיר היצירה. שהקדוש ברוך הוא נתן לו את כוח הדיבור והוא צריך לנצל אותו אך ורק בדברי תורה. הזוהר הקדוש כתוב שרבי שמעון בר יוחאי שאל למה הקדוש ברוך הוא לא ברא שני פיות, אחד לדברי תורה, אחד לדברי חולין. איך אפשר שבאותו כלי
האדם מדבר גם דברים בתהילים וגם דברי תורה. צריך כלי מקודש. היית עושה שתי פיות, הוא שאל פה לדברי תורה. אדם הולך למכולת, ישתמש בפה הזה. תגיד זה, תביא לי לחם, תביא לי חלב. זה דברי חולין. מגיע לבית המדרש, ישתמש בפה השני. לא באותו פה, באותו פה שהאדם מדבר דברי חולין, מדבר דברי תורה. איך השאר רבי שמעון בר יוחאי? מה ישיבו לו? אוי ואבוי, יש חשש שהאדם ידבר דברים בתהילים בשתי הפיות. בשניהם ידבר דברי לשון הרע ואיסורים. אומר הקדוש ברוך הוא מספיק פה אחת, תתמודד איתו. תתמודד איתו. לכן צריך האדם, אנחנו צריכים לקדש את עצמנו, גם בלימוד התורה, גם בשמירת הלשון. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שהשנה הזאת היא חורף בריא, חורף נעים, ירדו גשמים רבים בעם ישראל, שבארץ הקודש ירצו גשמים רבים. בשביל ברכה יזלו, משיח צדקנו יגלה בגאולה שלמה, אמן ואמן.